אני החייל גלעד, בן נועם שליט, הכלוא אצל כתב אל שהיד עזדין אל קסאם. אמא ואבא, אחותי ואחי, חבריי בצה"ל, אני מוסר לכם מתוך הכלא דרישת שלום ואת געגועי לכולכם. עברה עליי שנה שלמה בתוך הכלא, ועדיין מצבי הבריאותי מידרדר, ואני חייב לאשפוז ממושך בבית חולים. Start by saying, I love you.